11 דרגה F. Juvenile to F class. And the judges. גרגנה ג'קובה, ויקטוריה דיקלמן, אסתר שור, אנטוליה שנקל, רפאל סצ'אקו, לובוש נובוטני, פדריק מוסואה, קסטינובסקי לובה, ואלי גולאי, סרגי דובנו, פיליקס קסטינה. יש לנו בקבוצה הזאת שלב הגמר, ואני מזמין על הרחבה זוגות 96, 99, 100, 101, 102, 173. ארבע ריקודים אנחנו לוקחים בשלב הגמר. בואו נראה אם כולם נמצאים על הרחבה. אני וובלי משני, אני וובלי. שישה זוגות, כולם יפים, כולם מסודרים, כולם על הרחבה. שופטים מוכנים, אנחנו מוכנים. ואלס אנגלי, בבקשה.